שלום לכולם. ראש השנה, ראש השנה, הראש של השנה, הפתיחה של השנה. אם אדם בראש השנה ינצל את היומיים האלה לקריאת תהילים, לדבקות בהשם יתברך, הקדוש ברוך הוא אמר לנחש, אתה יודע מתי היהודי ינצח אותך? מתי היהודי יתגבר עליך? הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. אם היהודי, בהתחלה של המצווה, בראש יתפוס את הראש ויהיה חזק, הוא ינצח אותך. אתה יודע, אמר הקב"ה, הוא לנחש, אתה יודע מתי אתה יכול להתגבר על היהודי, אתה יודע מתי אתה יכול לנצח אותו? הוא ישובך זנב. דהיינו, ברגע שהיהודי ייזכר בסוף המצווה, אז אתה תנצח אותו. הוא ישובך ראש ואתה תשופנו עקב, שהוא יבוא, מה שנקרא, בעקב, דהיינו, בסוף, בסוף, בסוף של המצווה הוא יתעורר, אז אתה תנצח אותו. אבל כי הכל הולך מה? אחר ההתחלה. אם ההתחלה היא טובה, מובטח לנו שנצליח. אם ראש השנה, אדם ביום הדין, מה זה ראש השנה? זה לא תפואר בדבש, וזה נגמר באיזה ככה אה, אה, רימונים, זה רק סימנה מלטה. זה סימן טוב שיש שנה מתוקה, שנמלאים מצוות ככה רימון, אבל העיקר זה לדעת שראש השנה זה יום הדין. הפרנסה שלך כל השנה אתה עובד, מתי נגמר בראש השנה? הבריאות, החיים, אנשים שנפטרו השנה, מתי זה נקבע? זה נקבע בראש השנה. תארו לעצמכם, יום הדין, יום ראש השנה זה יומיים, יש דין הקשיא ודין ערפיא, דין קשה, היום הראשון, והדין יותר קל זה ביום השני. תארו לעצמכם, בזמן שהמשפט, שופטים את הבן אדם, והוא נוסע עכשיו בחג. נוסע בש... איך אתה נוסע? בזמן ששופטים אותך? זה כמו שעכשיו השופט, אדם הולך לבית משפט, והשופט שופט את הבן אדם, והאדם מפצח גרעינים, צ'צ'צ'צ'צ'צ'צ אומר לו, לא, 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 לא מצאתי אשפה יותר נקייה מפה. <laughs> אתה זורק <laughs> על... הש... ברור העולם שופט, אתה יכול לנסוע בראש השנה? ראש השנה זה יום מדהים. אנחנו צריכים לדעת שביום הזה הכל נקבע, מה יהיה לנו, מה יהיה לעם ישראל, בין בפרטוד, בפרטיות של כל אחד ואחד, בין כלל עם ישראל. ביום הזה יכפר עליכם. ברור בא לכפר עלינו, לכפר לנו, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, אנחנו אומרים, אלך, השם אלך, השם הלך, השם ימלוך, לעולם ועד. מה זה השם מלך? עכשיו בהווה. מה זה השם מלך? בעבר. יש אנשים אומרים, אתה יודע, היה יציאת מצרים, עשר מכות, קריעת ים סוף, מעמד הר סיני, בורא העולם הוליך אותנו במדבר 40 שנה, מן בזכות משה רבנו, בעירה של מרים, מים 40 שנה במדבר בזכות מרים, ככה, ואנחנו רואים, וענני כבוד בזכות אהרון, איזה דברים נפלאים. איך הקדוש ברוך הוא השגיח עלינו? איזה מלך נפלא, נהדר, איזה השגחה פרטית במדבר. עם ישראל הולכים, הבגדים שלהם גדלים איתם, ממש מן מהשמיים, ניסים ונפלאות. פש, השתבח שמולד. והשם ימלוך לעולם ועד. בעתיד יבוא משיח, תחיית המתים, אליהו נביא יבוא ויקבץ את כל עם ישראל, יעשה שלום בעולם, בית מקדש. פש, האדם ממליך את עצמו גם כן, מה? הקב"ה ממליך את הקב"ה גם בעתיד, על העבר והעתיד. ברו העולם אומר, נכון, מה עוד, מה אדם ממליך עליי? אומר, אדם, את אתה יודע מי זה ברו העולם? ברו העולם שולט בכל הרקיעים, בכל הגלוגבוס, בכל הגלקסיות, בכל הבעלי חיים, בכל הצמחים. יפה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, ומה איתך? אתה, אתה, אתה שומר שבת? את הולכת בצניעות? תראו איך אנחנו נראים בדור הזה. לפני עשר שנים, עשרים שנה, איך, היו, איך נשים היו הולכות ברחוב. ממש, תראו איזה, איזה חוצפה היום, איך הולכים, לאיפה הגענו? איפה... איפה הכבוד? כבוד של בת ישראל. כל אחת צריכה לדעת. את בת של מלך. כשאת הולכת בצניעות, את מראה מלכות. אל תתביישי בביגוד. היית רוצה שהבנות שלך ילכו כמו, כמו בצורה לא צנועה? לא. היית רוצה, היית רוצה שהבן שלך יתחתן עם מישהי שהיא הולכת לא בצניעות? לא. היית רוצה, מה פתאום רוצה בחורה צנועה, עדינה, טובה, מלומדת, חכמה? אנחנו צריכים לדעת, אנחנו נמצאים בעולם מבלבל, בעולם מטעה. אנחנו... הבנים והבנות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מלך העולם, והוא בחר בנו מכל העמים. אנחנו יהודים מלשון להודות, מלשון הודאה. אנחנו צריכים להודות, להודות לשם מדבר שזכינו להיות הבנים שלו, הבנות שלו. אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא לא רק על העולם, גם על עצמנו. לבוא ולהמליך על הכול, בסדר, זה יפה. אבל איפה אתה? אם השם הוא מלך, אז איך אתה לא שומע לו? איך אני לא שומעת לו? מה, אני יכולה להתלבש איך שאני רוצה? אתם יודעים כמה וכמה אנשים, לצערנו הרב, היום סובלים מכל מיני לא עליכם מחלות, בבעיות בשלום בית, ויוקר המחיה, וכל מיני... ראש השנה הכל נקבע, אנחנו צריכים לפייס את אבא. בורא עולם זה אבא, הוא אמנם גם, גם שופט אותנו, הוא אבינו מלכנו. אתם יודעים מה זה אבינו מלכנו? אתה בא אל אבא, אבא, תקנה לי בית. אבא תביא לי בית, אני רוצה בית בהרצליה פיתוח, במקום המרכזי, ארבע קומות עם בריכה ומגרש טניס מאחורה, ואתה יודע גם כן, שאם אפשר שיהיה גם כן מגרש דשא ומגרש חמר גם מהצדדים. איזה יופי, אבא אומר, תשמע, אני הייתי שמח להביא לך גם את הבריכה, את המגרשים, הכל, את הבית, אבל אתה יודע, אני... אין לי את היכולת. אני רוצה, אבל אין לי את היכולת. אתה הולך למלך, אתה אומר לו, תשמע, אני רוצה את כל מה שביקשתי בהרצליה. הוא אומר לך, תשמע, אני יכול, אני מלך, יש לי הכל. יכול לך גם 40 מגרשים, אין לי בעיה. אבל למה שאני אתן לך? למה אני לא אתן לפלוני ולאלמוני? אני מלך, יש לי הכל, יש לי את כל הכסף. אין לי בעיה. הקדוש ברוך הוא הוא אבינו מלכנו. ויש לו גם את הרצון וגם את היכולת. מה אנחנו צריכים לעשות? לבקש מאבא. היה אחד, בתקופה של הצר ניקולאי, שם רשעים ירכב, שכתב מכתב לצר שהוא לא רוצה להתגייס לצבא, אם הוא יכול לוותר לו על זה, זה היה צבא ולא פשוט בכלל בסיביר, וכל התלאות שהיו עוברים שם. הוא אמר שהוא עם אימא שלו לבד בבית, אין מי שיטפל באימא, אני חייב להישאר עם אימא, אני צריך לטפל בה, והיא תוכל לוותר לי. בקיצור, מתוך אלפי אלפי, אלפי מכתבים, שהצר נקרא, זה לא היה מעניין אותו הבקשות האלו, כי זה היה רשע מרושע, והיה רק שנאה ליהודים, לצערנו הרב. ופשוט המכתב הזה פשוט נגע לליבו. ובאמת, הוא שחרר את אותו בחור. והגיע היום, הצאר ניקולאי עבר בא... באותו אזור, הוא היה לו את הרחוב, את הכתובת, הוא אמר, אני אכנס לבית הזה, שחררתי את הבחור הצעיר הזה. הוא לא התגייס לא, לא לצעוק, הוא צריך לעזור לאימא שלו. מתקתק הצאר ניקולאי בכבודו ובעצמו, לא יודע איזה כבוד יש לו, אבל בוא נאמר, ואם האישה המבוגרת פותחת את הדלת, וככה הולכת בקושי, אז הצאר ניקולאי שואל אותה, יש לך בן? היא אומרת, כן. הוא אומר, הוא פה, הוא איתך, הוא עוזר לך? היא אומרת, איתי, אני פה לבד, כל היום זרוקה. הוא לא, מס, לא מתייחס אליי בכלל. הוא לא מסתכל אליי בכלל. איפה הוא לומד? באיזה פקולטה, הוא לומד זה, אבל הוא לא... הוא, לא, הוא רגע אחד לא, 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 לא שומע אותי בכלל. גם אם אני נופלת, הוא משאיר אותי על הרצפה. אז הוא הלך לשם, עם כל החיילים שלו, הוציא את הבחור הזה, גייס אותו לסיביר 20 שנה לצבא, עם עינויים קשים. הוא אומר, למה אתם עושים לי את זה? אבל שחררתם אותי. הוא אומר, לא, שחררנו אותך, כי ביקשת בשביל שתוכל לעזור לאי� על דעת זה שחררנו אותך, אבל אתה הולך ועושה מה שאתה רוצה, לא בשביל זה שחררנו אותך. כנס, כנס חזרה לצבא. אדם צריך לדעת, אנחנו רוצים חיים. מבקשים, בעולם תן לנו לחיות. אנחנו לא רוצים לא קורונה, לא בעיות של נשימה, לא בעיות של לב, לא צנתורים. רוצים חיים, רוצים לחיות, רוצים לעבוד אותך. בעולם אומר, אין בעיה, אני אתן לכם חיים. אבל מה אתם הולכים לעשות עם החיים? בעולם בודק אותנו. מה אנחנו הולכים? אנחנו צריכים לדעת, אנחנו יכולים לשנות, לשנות, לשנות את החיים שלנו במעשים שלנו. אתם יודעים, הרב גרוסמן, השם ישמור אותו, רבא של מגדל העמק, מזכה הרבים הגדול בארץ ובעולם, בכולו, יהודי קודש קודשים, שהבת שלו חיה, היא לא הרגישה טוב בעין. ממש היה לה דלקת מסובכת, ו... והוא הגיע ל... ל... לארצות לארה״ב, הלך לניו יורק שם, ל... לקבל ברכה מהרבי מלובביץ', ותוך כדי ככה שהוא היה שם, אמרו לו, תשמע, יש שם רופאים, מומחים, איזה רופא מסוים שהוא מומחה בעיניים, והוא יוכל לעזור לה. בקיצור, הרב גוסמן הלך לרופא הזה, הביא לו את כל המסמכים לגבי הבת שלו, חיה, <coughs> ויש לה דלקת בעין, והרופא אומר, תשמע, אני, אם אתה לא תביא אותה, אני לא יכול לתת לך מענה. אני לא יכול לעזור לך. רק אם תביא אותה, אני יכול לעזור לך. הרב גוסמן אמר מהר שהבת שלו תגיע, הגיע ממש תוך זמן מאוד מאוד קצר. הגיע הרופא, ראה אותה, אמר לרב גוסמן, תוך 72 דקות, אני אגיד לך, אם צריך ניתוח, לא צריך ניתוח, מה עושים, מה לא עושים. בינתיים הרב גוסמן הלך לרבי מלובביץ'. עמד שם עכשיו הרבי, הרבי ככה יוצא מהרכב שלו, ככה איזה שתי שורות של כל החסידים, רק לראות את הפנים שלו, והוא עובר באמצע. הרב גרוסמן ככה, ברוך השם, עבד השם, הוא רצה ישועה לבת שלו, עמד בדיוק באמצע מול הרבי. ואז הוא אומר לו, תשמע, הבאתי את כבוד הרע, ואני הבאתי את הבת שלי, חיה, יש לה דקת בעיניים, מה לעשות? לעשות, לעשות ניתוח, לא לעשות ניתוח. אמר לו הרבי מלובביץ', לא צריך שום ניתוח. אומר לו, אז מה, מה עושים? אומר לו, תבדוק את המזוזה בחדר של הרב גרוסמן מאיר ביקש לבדוק את המזוזה בחדר של הבת, בודקים את המזוזה, הכל בסדר. אמר טוב, היא הייתה בסמינר, בחדר של הסמינר שלה, היא הייתה בלוד, בודקים את המזוזה, רואים, והיה לתותפות בין עיניך. העין, במילה עיניך, הייתה מחוקה. מאז ביקש הרב גרוסמן להחליף את המזוזה, החליפו את המזוזה, למחרת הרב גרוסמן לוקח את הבת שלו חיה, לוקח אותה לרופא, היום היא הרבנית חיה. והרופא אומר, איפה הבת שלך שהייתה שלשום? הוא אומר, זו הבת. הוא אומר לו, זו לא הבת, זו מישהי אחרת. הוא אומר לו, אני אומר לך, זוהי. הוא אומר, זה מישהי אחרת. פשוט העין שלה, פשוט הכול הסתדר. נתן לה איזה טיפות, משהו קטן, איזה משחה קטנה, והכל הסתדר. תראו מה זה שאדם יש לו אמונת חכמים. אם חכם אמר, הצדיק אמר, אני לא שואל שאלות. לא מעניין אותי, זה נראה לי, לא נראה לי. ללכת בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. החכמים, הצדיקים, התלמידי חכמים, הם עיני העדה. הרב עובדיה יוסף היום, תראו, מה, אין בית מדרש שלא לומדים את הספרים שלו. אין מקום שלא לומדים את הפסקים שלו. כמה עגונות הוא הציל. כמה ברוך השם הציל בעם ישראל. והשתבח שמולד, למה? היה עמל תורה, היה לו אהבת ישראל אמיתית. אנחנו, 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 כל אחד ואחד מאיתנו. ביום ראש השנה יראו כמה אכפת לנו מעם ישראל. כמה אכפת לנו גבוהות שמיים, שעוד יהודים יכירו את הקדוש ברוך הוא. שעוד יהודים יזכו להתקרב לבורא עולם, שיש שבת כמו שצריך, ולא תחבורה ציבורית, ולא רפורמים, ויבואו נשים לכותל. בית קודשי הקודשים, הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו, אנחנו חס ושלום ניתן שמישהו יחלל אותו? זה לא קשור אליי ואליך ועניינים, זה כבוד שמיים, זה בורא עולם על המאזניים. אנחנו צריכים להראות, אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. ראש השנה אנחנו ממליכים את השם. איך ממליכים את השם? איך ממליכים מלך? שומעים למלך, המלך אמר כך, עושים כך, במלך בשר ודם לא ממרים את פיו. על אחת כמה וכמה לא ממרים את פיו של הקדוש ברוך הוא. מלך מלכי המלכים, בורא עולם. הרב שטיינמן, זכותו תגן עלינו. היה צריך לנסוע ככה, לחזק קהילות בחוץ לארץ. לקרב יהודים להבינו שבשמיים, אין דבר יותר גדול מזה. זה, זה מה שהידברות עושה כל הזמן. מקרבת את עם ישראל, והכול ב... כן, נועם, <coughs> הכול באהבה, הכול בחסד. הידברות זה, ברוך השם, זה מפעל שמציל חיים. הרבה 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 מהזכויות של עם ישראל זה בזכות ארגון הידברות. זה ארגון הקדוש הזה. אם זה כל, ברוך השם, אי אפשר למנות את העשייה הברוכה הזו. זה גם נגזר בראש השנה. אחים יקרים. להתפלל על הארגון הקדוש הזה, שברוא העולם ימשיך לנו אותו. את כל הפעילות, כמה, זה, כמה צלמים, כמה עובדים, כמה עובדות, מחלקות, תפילין, שבת, אתרת משפחה, חוגי בית, מצילים בנות בכפרים, עלוני שבת, ערוץ הידברות. מי עושה דבר כזה? השתבח שמה ברוא העולם, אוהב אותנו. שלח לנו את הרב זמיר כהן, רבי דוד טופי, רבי ניר גרמה, רבי יוסף, כולם, מה זה עושים? מקדשים שם שמיים. איזה זכות זכינו. תארו לעצמכם לא היה את ארגון ההידברות, עכשיו לא הייתם שומעים אותי. איך אתם שומעים אותי עכשיו? מי משדר? הידברות. כמה להודות להשם יתברך בראש השנה שזכינו לארגון קדוש כזה. יש עוד הרבה ארגונים נפלאים, אבל להודות לקדוש ברוך הוא. בקיצור, הרב שטיימן נסע עם משלחת לחזק יהודים. ארגנו לו מטוס פרטי, כל הפמליה שלו עכשיו בארצות הברית, בטרמינל, מה שנקרא, עושים מדי פעם בדיקות. משמיים הכניסו את הרב שטרינמן לבדיקה, בדיקה ביטחונית, ככה שגרתית. ואז שואלים אותו ככה, ראו את כל הפמליה, מטוס פרטי. אז שואלים אותו ככה, ככה כמו חקירות, אומרים לו, מה אתה עובד? הוא אומר, אני עובד? אני לא עובד. אז ממה אתה מתפרנס? הוא אומר, להתפרנס? אני קורא. אתה קורא? ורשמו לעצמם חשוד, מה זה, זה מטוס פרטי, כל הפמליה, הזה, הוא, הוא לא עובד. וזה, מה שנקרא קורא, מה זה קורא? היה שם איזה שעה, כבר אנשים. תלמידים של הרב, וזה אמרו, כאילו, מה, מה קורה שם? אמרו, אמרו, לא, אמרו, זה בתשבועו, אמרו, הבן אדם הזה חשוד. ואמרו, אתה לא יכול ללכת לאמריקה בלי תשובות ברורות. והתחילו להסביר שהוא תלמיד חכם ורב גדול, צריך לכבד, וזה, וכולם, כמו שיש לכם אוניברסיטי, ראש האוניברסיטה, להבדיל, כן, אבל יש הוא ראש, הוא, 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 הוא הראש בעם ישראל, אחד הראשים גדולים, ברוך השם, תלמיד חכם, וזה התחילו להסביר להם, בקיצור, שחררו אותו. אז במטוס ראו שהרב שטר כאילו, לקח את זה קשה, משהו שם היה נראה. אז אמרו לו, הרב, זה... זה הכל גויים, לא לא מבינים מה זה תורה, תלמיד חכם. הם אומרים, תשמע, רואים מטוס, לזה. אומרים, בטח צריך לעבוד בשביל כסף, לא מבינים שזה... הכל באמת השם מדבר, הפרנסה זה משמיים והכול, לא לא מבינים. אמר, לא, לא בגלל זה אני מעורר. אתם שמעתם מה הם אמרו? מה, מה, מה הם אמרו? הם אמרו, בשביל להיכנס לאמריקה, צריך תשובות ברורות. אתם מבינים מה זה אומר? אנחנו עוד מעט לפני... זה היה לפני ראש השנה, לפני יום מדהים. ראש השנה בעולם ישאל אותנו שאלות, מה נענה לו? אם בשביל להיכנס לאמריקה צריך תשובות ברורות, אחים יקרים ואחיות יקרות, אז בשביל להיכנס ליום הדין, ראש השנה, יום המשפט, מי יחיה, מי לא יחיה, כמה לא איתנו, כמה לחולים, כמה בור, כמה לצערנו הרב מעוכבי שידוך, כמה יש כאלה שיש להם בעיות בשלום בית עם צריך תשובות ברורות, אנחנו צריכים לבוא עם תשובות ברורות לראש השנה. תשובות ברורות זה אומר שינוי ברור. אם אני נוסעת בשבת, אני לא נוסעת בשבת. נגמר, אני לא נוסעת בשבת. כי פקס להידברות, תודה רבה, הייתי בהרצאה, שמעתי את ההרצאה של הרב מרדכי חזיזה, אני מאז לא שומר את שבת. קודם כל, זה הכרת הטוב. ודבר שני, את באה לראש השנה עם תשובות ברורות. אתה אחי היקר, לצערנו הרב, אתה לא מניח תפילין, אני מתחיל להניח תפילין. שום פקס להידברות, אני מתחיל להניח תפילין. אתה בא לראש השנה עם תשובות ברורות, דרונה ברור לא אומר, אני רואה עכשיו שינוי. לאמריקה לא נכנסים בתשובות ברורות, איך תהיה היום בלי תשובות ברורות? לכן כולנו נתחזק, ראש השנה זה ההתחלה, לתפוס את הראש השנה, את ההתחלה חזק, בצורה של כמובן אחדות במשפחה, שמחה, אווירה טובה, נזכור שהשם אוהב אותנו ורוצה שיהיה לנו רק טוב. שנה טובה לכולם.